חסינו עם טורקיה לאן, כתבנו המדיני התלווה לנשיא, היה אתמול בטורקיה, איתמר אייכלר, בוקר טוב. בוקר טוב לכם מאיסטנבול המושלגת. בעוד שעה קלה נשיא המדינה יצחק הרצוג יצא מכאן לביקור בבית הכנסת נווה שלום, שידע בעבר שני פיגועי טרור עם עשרות מתפללים שנהרגו. הרצוג לאחר מכן ישוב לארץ, הוא מסכם כאן ביקור מוצלח מאוד אחרי הפגישה שהוא קיים אתמול בארמונו של ארדואן עם נשיא טורקיה, פגישה מאוד טובה שבה בעצם סוכם על פתיחת דף חדש ביחסים בין המדינות אחרי שנים של מתיחות. הסיכום מהפגישה הזאת הוא שבחודש הבא, אין עדיין תאריך מוסכם, שר החוץ הטורקי יגיע לישראל ובעצם ייצוק תוכן ליחסים המתפתחים האלה. אמנם היה כאן איזושהי מבוכה קלה כאשר גם ארדואן וגם הנשיא הרצוג הכריזו על הביקור הזה בזמן ששר החוץ יאיר לפיד עוד לא ממש אישר אותו ותיאם אותו, אבל זה נושא שיפטר. הנשיא הרצוג ידע מבעוד מועד להכין שיעורי בית והכין את ראשי המערכת הפוליטית לקראת הביקור הזה כדי שלא יתקפו אותו מאחורי הקלעים, ובאמת אנחנו רואים קונסנזוס במערכת הפוליטית שכולם מברכים על הביקור הזה. מבחינת ארדואן, הוא העלה את כל הנושאים שבוערים. הוא רוצה את עניין צינור הגז בין ישראל לטורקיה, הוא רוצה שטורקיה תהיה מנהב להעברת הגז הישראלי לאירופה, אחרי שהצינור האיסט-מד בעצם לא מתרומם בגלל שאין לו התכנות כלכלית. הוא מדבר על שיתוף פעולה צבאי, היה רוצה מאוד לחדש את הרכש הביטחוני, לא בטוח שישראל תוכל לתת לו את זה. יש עדיין הרבה מאוד חשדנות בין המדינות. בצד הישראלי רוצים להתקדם לאט לאט, הם כבר נכוו מההתנהגות של ארדואן, שכבר היו כאלה, איך אומרים, פיוסים והסכמות, וארדואן הפר אותם, ובאמת נשאלת, יש פה מבחן מאוד גדול, נשאלת השאלה איך ארדואן יגיב אם חלילה יהיה שוב עימות בעזה וישראל תפציץ, מה יקרה אם יהיו מאומות בהר הבית, האם ארדואן ינצור את לשונו. אני מסופק, גם בישראל מבינים שארדואן זה ארדואן, קשה לשלוט על זה, והשאלה באמת אם המדינות יצליחו להקים, מדברים גם על העניין הזה, להקים מנגנונים שימנעו את המשבר הבא, ימנעו פיצוץ, ובסך הכל יש רצון הדדי לקדם את היחסים האלה, להגדיל את שיתופי הפעולה. בתחום הכלכלי מדברים על יעד שאפתני של להגדיל את הסחר מ8 מיליארד ל10 מיליארד, שזה באמת דבר מרשים. מבחינת ישראל, ישראל העלתה את הדאגה שלה מהמשך ישיבת החמאס באיסטנבול. אני לא חושב שהיא קיבלה תשובות מספקות מאוד מהטורקים. מבחינת ארדואן, החמאס בבת עינו, הוא לא יסלק אותם מאיסטנבול, אבל הטורקים גם מסבירים שההכנסה של אנשי החמאס לאיסטנבול הייתה חלק מעסקת שליט, ואם עכשיו הם יגרשו את כל אנשי החמאס, זאת תהיה הפרה של עסקת שליט, ולכן הם לא יכולים לעשות את זה. אבל הם כן מבטיחים שהם ימנעו הכוונה ומימון של פעולות טרור על ידי החמאס מאדמת טורקיה, וזה דבר חשוב, ובישראל די מברכים על זה. לגבי המעורבות של טורקיה בתחום המדיני, ארדואן ביקש שתימשך העזרה, יימשך הסיוע הומניטרי של טורקיה לפלסטינים, גם בעזה וגם בגדה. ישראל אין שום בעיה עם זה, היא משלימה עם זה. בסך הכל, הרצוג יוצא מכאן, לא יודע אם כמנצח, אבל בהחלט עם הרבה נקודות זכות. ועכשיו השאלה, מה יקרה לאורך זמן ביחסים האלה? נעקוב ונראה. תודה רבה לכם, איסטנבול. תודה רבה לך.